ליאור בא עם בחורות? לא ליאור, יורי הזה. מי זה יורי? מישהו שהוא מכיר, ליאור, מישהו שהוא איזה ליאור? איזה ליאור? אבו ג'מיל. אבו ג'מיל? נו מה, הוא באילת? הוא לא באילת, הוא לא יודע איפה הוא. אז מה הקשר הוא בא אליך עם בחורות? זה לא הוא, זה החבר שלו, הוא אמר שהוא הזמין אותו. איזה חבר? יש לו חבר אחד, יורי. נו אוקיי. אז הוא כאילו סרסור, אז הוא סרסור? נו. עכשיו בבית חולים איתם. בבית חולים? מה זה, סרסור או רופא? מה אתה מדבר איתי, שטויות? מה, שתית לירן? שתית? אני לא שתיתי. מה, נתנו לך לעשן שם? מה יש לך? לא, כלום, לא. מה אתה מדבר איתי, יורי? זה, בית חולים? מה יש לך? זונות? אתה בכלל דתי. עם מי אתה שמה? לבד, אני בעבודה, מה יש לך? אוי, שמעתי מישהו עכשיו. יש פה לקוחות, מה אתה חושב? אני עובד פה וזה? שחק. כן, אתה בסיגריות. בקיצור, נראה לי בלגן שלם. בלגן? למה לירן? כי הוא הלך, פיצץ אותם. את מי הוא פיצץ? בסדר, שחרר אותי, תביא לי סיגריות דקה, זה מתחבר שלך. מי זה יורי? הסרסור. רגע, ליאור אמר לך שהוא מביא לך בחורות כאילו? הוא מביא לי דרך יורי הזה. דרך מישהו, ומה, הם בדרך? לא, הם היו פה בלוטי, והטלפון שלו בטינה. נו. אז הוא הלך עוד הפעם, אחרי זה הוא אמר לי, תבוא עוד הפעם, אז הוא אמר לי, לא, פיצצתי אותם. איך הוא פיצץ אותם? עם מטען? איך הוא פיצץ אותם? הוא שם להם מטען? לא, הביא להם כנראה במכות, לא יודע. מה, לזונות? וואי, אז מה, עכשיו אתה מתייבש כאילו לבד? וזה, איפה חבר שלך? הלך, לא יודע לנו, אפילו לא אמר לי לבוא איתו עד החוק. מה, הוא נשארת לבד? איזה פדיחה, מה עושים? מה נסעת איתם ככה? לא יודע, הוא הלך, אפילו לא אמר לי לבוא איתו. אתה מבין לירן, אם אתה נוסע לאילת? בטח שילמת על החדר, לא? שילמתי חצי. שילמת חצי? כמה אנשים? כמה אתם שם? 3? 3, אבל לבחור השלישי אומרים שלא נתנו לו להיכנס, אומרים שאפשר רק 2 בחדר. אז איך רצית להזמין 2 זונות? לא יודע, אמר לי 2 על 1, אחד כל פעם מישהי בתור, אחד. אתה לא פרייר, לירן? מה, אז עכשיו כאילו הבחורות שלך בבית חולים, איזה פדיחה. מה אני אעשה? זה לא אני עשיתי את זה. שים איזה סרט, ויאללה. איזה סרט? לא יודע, אין שם פלייבוי? לא, אין פה. וואי, אז מה תעשה עכשיו? לך לפקידה, תגיד לה 200 שקל. טוב, אולי הם יצאו בית חולים, אני יודע מה הולך שם. לא יודע מה הולך שם, אבל... אדבר עם יורי על זה, אולי יש זה, מה, אין לו רק 2 בחורות. איזה מין סרסור לפוצץ את הבחורה שלו. אתה צודק, איך ככה, אולי יש לו אבל תחליף, תקשר אליו. אמרתי לו, אמר שיחזור אליו, שיתקשר אליו. הוא יחזור אליך? תציק לו, תקשר אליו כל הלילה. כן, הוא אמר לי לא, הוא ייתן לי זיכוי, הוא ייתן לי... שילמת? שילמת? יום שילם לו, אמר פעם אחרת, אבל אני אזמין, הוא ייתן לי אותו. אז מקסימום יביא, הוא יפצע אותך פה בבת ים. כן, הוא אמר לשלוח אותה נגדות לחולון? לא, יביא לך פה מבת ים, בטח יורי הזה הבנתי חזק, יש לו בכל הארץ. יש לו סניפים? כן, יש לו סניפים. אני זוכר מי זה. אז שהיינו במקווה, אז ליאור הביא איזה 10, והם באו עם יורי הזה. במקווה בתל אביב, באלנבי. יורי השמן, אתה מכיר אותו? כן, זה חבר של ליאור כזה. פתאום הוא בא למקווה, אז שהיה לי את היום הולדת הלועזי, אז הוא בא למקווה עם איזה 10 בנות כזה, אחד שמן כזה, עבריין, גרוזיני. איך הבנות שלו? וואלה, שוות, חבל לך על הזמן. איזה אחת? מה?
לא, בטח זה האתיופית, אולי זה האתיופית, רבקה. מי זאת סווטה? סווטה הבלונד... יואו, היא שווה, חבל לך על הזמן. הוא הביא אותה מאוקראינה, היבוא אישי. ומי זאת אלין? וואו, אלין זה חבל לך על הזמן. איך היא נראית? היא נראית בנזו, ראית את אלין מהאח הגדול? כן. אז לא ככה. יש לו 2, חבל לך על הזמן. זיינת אותה? לא, אני זיינתי את האתיופית, את רבקה. רבקה שווה יש, חבל לך על הזמן, איזה תחת. היא יבוא אישי מארצות הברית, מארלם. היא לא אתיופית, היא אפרו-אמריקאית, זה, אתה מבין? לא, אבל היורי הזה הוא צרצור נראה לי, הוא כועס על הבחורות וזה. כן, אחת הוא הרג שם במקווה והוא הטביע אותה. כן, הוא בא עם 10, חזר עם 9, חבל לך על הזמן. לא, הוא מטורף, הוא גרוזיני, יש לו חבל לך על הזמן, הוא נוסע על האמר. כן? האמר צבאי, הוא סגן אלוף. לא, הוא גם בצבא, כיסוי לכסף. זה יענו סגן אלוף. לא, הוא לא יענו, הוא באמת סגן אלוף, אבל בערב הוא סרסור. מה, הוא בצבא כאילו? כן, הוא בצבא. מה, הוא כאילו קשור לצבא? כן, הוא במשטרה צבאית. הוא בקבע? כן, הוא סגן אלוף שם, הוא עוד מעט עומד להיות מפקד המשטרה הצבאית שם, זה יורי הזה. הוא חזק, יש לו קומבינות. סידר לרמטכ"ל וזה. אתה זוכר שאז תפסו את חיל הים, את המפקד שלהם אצל חשפניות? אתה זוכר את הסיפור? היה משהו כזה. אז זה היה אצל יורי במכון, תפסו אותו. אתה מבין? הוא מסדר לכל הצבא שם זיונים. הוא היה יורי אחד החזקים בארץ, הוא חבל לך על הזמן. איך קוראים למכון שלו? אני לא יודע איך קוראים למכון, אבל זה משהו מפורסם, יש לו כמה סניפים, אתה מבין? אתה לא יודע איך קוראים למכון? לא יודע. לא הייתי שם, לירן, אני אומר לך רק פעם אחת אז הוא הביא וזהו. הוא אומר שהסניף המרכזי שלו זה באילת. יכול להיות זה באילת. לא יודע. יש לו כמה סניפים, הוא בעיקרון כל הזמן הוא באילת, הוא נופש, אתה מבין? הוא גם בצבא, הוא שם באילת, במשטרה הצבאית. בבסיס של אילת? כן, שם, איפה הבסיס, אתה מכיר שם? כן, יש בסיס פה באילת. אז הוא, לפעמים גם יש זונות שהן חיילות, אתה מבין? חיילות שלו. מה זה זונות שהן חיילות? חיילות בנות 19? 20? כן, בנות 19-20, הוא אומר להם תבואו, תעשו יותר כסף, מה זה 350 שקל לחודש? אתה מבין? אבל איך הוא עושה כזה? כן, אני חותך, אין לי כוח. מה? אין לי כוח. לא יודע, אני יודע מה הסיפור שלו. זה ליאור עם החברים שלו האלה. ליאור, זה גם משוגע. גם משוגע ליאור, חבל לך על הזמן, דפוק בראש. למה הכניסו אותו לבית כלא? מה? למה הכניסו אותו לכלא? מישהו הלשין עליו, איזה בחור מחולון, הוא לא יודע מי זה בדיוק. נתנו לו תיאור כזה מהמשטרה קצת, עזרו לו. איזה בחור אחד... למה שילמו לבן אדם הוא על השם? לא יודע, לא שאלתי. הוא הוריד 4 אנשים, בטח הם יצאו לו הרבה כסף. כן. הוא הוריד עוד 4 אנשים, הוא הוריד 3 כסף. אתה מבין? אבל בסדר, יהיה בסדר. לא, אחי, יש לי סוללה חלשה, אני הולך להציג את הטלפון, לא יודע. אז מה תעשה בינתיים? כלום, מה אני יכול לעשות? מה? אין זונות, אין כלום, אה? טוב לירן, לא נורא. אני אדבר איתו, אולי אשלח לך משהו אחר, אני יודע. טוב, ביי.